סטירה לדירה, דירה הכי מגניבה, שחור על הסטיח עד הבוקר בקלטה. היי! נתנה על הספה, אנדרה על הרצפה, מהיור בבויסים שחור כמחופה, נתנהל, לא נותנים, לא לישון, לא לב הרבה ביום אחד. על הבלגן, עד 5 אין יותר. בית ספר מחכה לנו, עיניים אדומות, קפה ביד, מריחה של לילה שזה לא יידבק על הראש עדיין חד. אחד לשני. סטירה לדירה, דירה הכי מגניבה, כל השכונה יודעת, האור לא נכבה, יורה לילה ללילה, עד חמת בבוקר, שעה רגילה. סטירה לדירה, דירה הכי מגניבה, צחוק מתגלגל מהמדרכה, אם נפעול מתי שהוא נקום מחר בבוקר, נתחיל מההתחלה. מנוחה מתעצבנת, מה זה לא ישנתם רגע? אנחנו בפיוק מתוח, היא בשיחת נשמה דקה. צריך לבוא בזמן לבית חינוך עיוורים, שם הכי שווה בעולם גם עייפים. גם רעים, מה שהמדרר מחייך, ראיתי בעיניים לא ישנתם, שרגע אתמול נתן לנו ראש, המדריך הכי טוב ביקום הזה. בית חינוך עיוורים. איפה אנחנו? בעפנו ממטוס. וואי וואי וואי, תראו באיזה גובה אנחנו. תראו! איזה גובה. איזה גובה! איזה גובה! נתנאל, עשינו תחרות ומי ניצח, את האמת. אני! הוא ניצח אותי. איזה אלוף. איזה גובה. אבל... נתן! נתן למטה, נתן ומאיר למטה, מאיר למטה. מאיר! מאיר, תגיד שלום. כל הלילה עד 5 בבוקר, שעה רגילה. סטירה לדירה, דירה הכי מגניבה, צחוק מתגלגל מהמדרכה, אם ניפול מתי שהוא נקום מחר בבוקר, נתחיל מההתחלה. סטירה בדירה הכי מגניבה,